אז מה קורה חברים? כאן גור ועוד סרטון חדש או מטורוף. טוב, והיום אנחנו הולכים לשחק על פיקסל ובואו נתחיל. 2,000 years later. אוקיי, הנה חבר שלי, תכירו, שמו יוסי דמבלה. איתן. אוקיי. אני רואה שהירוקים פורצים. אתה אפילו צודק. זה צודק. הם פה. הם פה. קניתי. הוא פה למעלה. לא צריך לו מחר. לפסוק. לא, יפיל אותי, זה רואים. אני אגיד לכם את לא! האמת. מה תגיד? אנחנו לא הכי טובים בבייד וורס. כן. אנחנו פשוט אוהבים, אז אני... טוב, בואו נתחיל שוב. אוקיי, התחלנו. רק אומר שימו צאב ולייק ותלכו לרוץ ותפלו פעמון אפילו שצאב ולהירשם כמנוי, זה אותו דבר, אבל בסדר. בוא נראה אם מישהו לבד, איזושהי קבוצה. תכלת קרובים אלינו? לא ממש. או זה... לא. היום כאן לא מהר, זה לא קונה לי כלום כמעט. ולפרוץ את האפורים דרך הדיימונד. לא מקבלים היום כזה, מהר רציתי. האפורים גם הולכים. אני יודע. הם לא נראה לי כאלה טובים. כן, אני גם לא חושב. רק שתדעו, אנחנו יודעים ספיד ברידג'. אנחנו תביא? קצת מתאמנים. יאללה, הגענו. לפני רק בלוקים. בלוקים. לא, פשוט קניתי רק פיקה. בוא. אוי, גם פיקקס קנית? כן. אוקיי, יש לי 3, אני מחכה לשרפנס. רבה? 4, 3, 2, 1. הוא בא. אני קורץ. אני חוזר. שאני לא אפול. קונה לנו שרפנס. קצת בלוקים. יש 2. אני בא. תתחיל. יש לנו שרפנס. כן. דיימונד. מת. לא היה לו. רגע. בוא, אני מחכה לך. הוא פה, הוא בא אליי. לי הרבה בלוקים. לי נשאר עוד 28. אוקיי. אחד מת, אני פורס. לא. תרוס אני. לא. לא פורס. מה? לא, אני פרצתי. כן. קניתי עכשיו. נראה לי פורצים. כן, הם פורסים. 1 ו-200. אחד שם קונה הרבה גולד. אוקיי, השני גם פורס. אותנטי ולבוא אליהם. דקה, בוא, פורסים. אין לי חיים. מתתי. תורג אותו. הרגתי. שני גם בא. אתה מת? טוב. לא, הרגתי. אני אני קונאתי וללך באמצע. קונה לי חצי סטאק בלוקים. בוא נלך. נראה לי
מביך בוא. ומשפיל. בוא כבר. נפלתי. גם הם... זה אתה. בוא מהר, הם נעלה. השיגו. הוא פה. יש כאן מישהו, אני הורג אותו, מת? שמתי טינטי, אני הורס את המתגור. יש עליי פה מישהו? ויש לי 4 דיימונד. הרסתי. זרתי את 4 דיימונד, הם באים אלינו, פורסים. הרוג אותו. לא, סתם, זרתי עליהם 4 דיימונד. הם לא פורצים. טוב, הרסנו להם את המתאר. לא, הם באו לפרוס, רק אומר. עכשיו באים, אני אנסה להרוג. לא, הוא ממש סטי בי, רוץ אליו. אני רץ. שתיהם באים. בא. אחד מת. השני אין לו באמת חיים. בטפיינים. לא הרגת? לא, השני אבל היה לו. הרגת אותו? מישהו אחר בא לעזור לי. תנסו להרוס שתיכם את המיטה. לא, הוא הרגתי את שניהם. יופי, טוב שחתרו. אבל אין לי איך לעלות למעלה. אין לך בלוקים? יש לי דיימונד, אז בוא. דיימונד. אני לוקח פה עוד אחד. פורסים אותנו! יש! אני לא יכול כבר להתאבד. לא אכלתי, הייתי מת. התאבדתי. אתה חי? נסה לברוח. אני ברחתי. אני גם. אני פה. יש לו ארמור דיימונד, שיט. לפחות זרקתי את הדיימונד, הוא לא קיבל. זהו. אנחנו לא טובים בבדלס. נראה לי כבר אחרי המשחק הזה נעשה קצת PvP, לא? כן, יאללה, טוב, אסרו. שכחתי לומר, בואו נתחיל. אוקיי. יש לנו רק מזל אחד. בואו נגלה. סוד כמוש לפרה ולסוס. ויפ. שהולך להגיע לי סוף סוף מיקרופון נורמלי ואני לא אשתמש עם זה, אז אני אעשה לייב, רק אומר. אני אעשה סינזור על הדבר הזה. הנה אני כזה. זה מיוחד שלנועם גם יהיה דיסקורד, נעשה שלושתנו. הוא מייקראפט פורטנייט, לא יודע משהו. עלתה? יאללה, התחיל. אוקיי. מה? זה לא פגע בי. אחד מת. לא פאק. שיט, נו באמת. וואי, למה דווקא זה על ההקלטה שלי? למה? שיט. הם לבל? אחד יצא. טוב. ואני משיג נקודה. יש. אם אנחנו מפסידים את זה, בוא נגיד את זה ככה, אנחנו נגמרים. אנחנו תמידים. ואם אנחנו מנצחים את זה, זה לא אומר שאנחנו טובים. הוא לבד. כן, לא. נגד. הוא כנראה אמר בבית שלו. לא גן. הוא פה בכלל. אוקיי, הוא פה. תבוא. הוא מלמטה. אין לי חיים. יש! הרגתי אותו שהייתי באוויר. פאק. עשית פה מגדל האייפל. What the fuck? אני באה. תנסה כמה שיותר לעכב אותו, כמה שיותר זמן. לא. יש.
הוא לא הבין איפה החור, הוא היה בלמטה ולא הבין איפה החור. כן, אני מכיר את זה, גם לי. צריכים לעלות. וואלה. וואלה גדול. לא מאמין. יש, לפחות הרגת אותו גם. כאילו, לא הרגת, הוא גם נפל. ואני... יש! הולך לו לבייס, נכנס לחור, להשוויס לו קצת, והוא מתחיל לחסום את החורים. פאק. איזה כואב זה? ומשפיל זה. איך שנפלתי. שיט, נו. מי שרוצה IP להשארת פיקסל, IP בתיאור. אני יודע איך לשים בתיאור, אני לא יודע איך אני... לא משנה. קאט. כן, אני יודע, סליחה. IP בתיאור. אח שלי. אני משוויס. כל מי שמשחק, סטייה בעירות. סיים את כל הריברפים במשחק, שיגיעו. מי שנתן לאלבזון איברהימוטים, אז זה טוב. מה אתם מעדיפים? לספות באלבזון? לספות באלבזון או בסייד סקאמרים? לקוקי? החברים. אוי, זה מביס אותי. נפלתי. אני לבל 7. אני לבל 17. ראיתי מישהו, אבל מה אני מבאס אותי? שצריכים ללכת הצידה. קאט, אני בוטל את זה בסרטון. אין לשתיהם חיים. אגב. אוי, לא הספקתי. מתה, אל תראה. עוד שנייה הפלתי אותו עם אחי. דיימונד עושה, לא הבנתי. שמישהו יכתוב בתגובות מה דיימונד עושה. בבקשה. דיימונד זה נראה לי הבנתי. נראה לי אפשר להרביץ, אבל כאילו. סתם... אפשר להרביץ עם הכל. לא, אתה חסמת אותי. אוי, סליחה, בלוק טראפ. עשיתי לך בלוק טראפ? לא, חסמת אותי מלמעלה. זוז כבר. פגעתי בו. לא. הוא לא מת. דופקים לו נוקבק. בא מהצד. אני לא נראה. לא מאמין. הוא פה בבייס? לא, בבייס. טוב, עשיתי לנו פה קצת מהצד. אני הולך דרך הצד. פאק. מתנו גם בול באותו זמן. פגעתי בו? טוב. חבר'ה, אנחנו כבר 14 דקות, אז זה זמן להגיד. טוב. זה היה כל היום, חברים יקרים, ונתראה בסרטון הבא. עד אז, יאללה ביי.